נמצא בשלטון כבר 18 שנים יזכה ברוב של כ-70% מהקולות. ברוסיה חוששים מאחוזי הצבעה נמוכים בקרב למעלה מ-100 מיליון בעלי זכות ההצבעה. ישראל צפויים להצביע כמה אלפי אזרחים. מול הנשיא המכהן מתמודדים 7 מועמדים נוספים, כשאף אחד מהם לא צפוי לקבל יותר מ-10%. בעקבות טענות של הורים שכולים, חברי מקהלת אור למשפחות, כי משרד התרבות ביטל את השתתפותם בטקס הדלקת המשואות ביום העצמאות, מסביר מנכ"ל משרד התרבות יוסי שרעבי, ישנן עוד מקהלות של הורים שכולים שביקשו להשתתף בטקס. לדבריו, אין אפשרות לשתף את כולן, ועל כן הוחלט שלא לשתף אף מקהלה. נכון לרגע זה אנחנו מקבלים את העמדה של ארגוני הרבנים שביקש שאף מקהלה לא תופיע כדי למנוע מחלוקות בתוך משפחת השכול.